הצמח שלכם נראה ככה? אל תמהרו לוותר. יש מצב שתוך יומיים הוא חוזר לחיים. הרבה אנשים חושבים שצמחים מתייבשים רק כי לא השקינו מספיק. אבל האמת, ברוב המקרים הסיבה בכלל אחרת. לפני שאתם שוב משקים, בואו נעשה אבחון לצמח. 1. בודקים את האדמה. אם היא קשה כמו בטון, הבעיה היא ספיגת מים. 2. בודקים את השורשים. אם השורש חום או רך, זה סימן לריקבון. 3. בודקים מיקום. שמש, צל, רוח. אולי הצמח במקום שלא מתאים לו. צמח מתייבש לא תמיד בגלל מחסור במים. לפעמים הוא פשוט לא מצליח לשתות. האדמה נסתמת, דוחקת אוויר מהשורשים, והצמח נחנק, גם אם האדנית מלאה מים. הפתרון בשלושה צעדים פשוטים. צעד ראשון, החייאת האדמה. מרססים מים פושרים, שוברים בעדינות את השכבה העליונה עם מקל או מזלג, ומכניסים אוויר. טיפ זהב, הוסיפו קצת קומפוסט או הומוס, זה משפר קליטה. צעד שני, השריית הצמח. מניחים את העדנית בקערה עם מים ל-20 עד 40 דקות. המים עולים מהחורים בתחתית ומערבים את השורשים באמת. צעד שלישי, מיקום נכון ל-48 שעות. שמים במקום עם הרבה אור, אבל בלי שמש ישירה. שמש חזקה עכשיו יכולה לתת מכת חום לצמח מותש. מה לא עושים? לא מציפים במים מלמעלה. לא מוסיפים דשן עכשיו, לא מעבירים להציץ גדול מדי, ולא גוזמים חצי צמח בהיסטריה. אם עשיתם את שלושת הצעדים האלה, ברוב המקרים הצמח יחזור לעצמו בתוך יומיים. לפעמים אפילו תוך כמה שעות. רוצים עוד טיפים להצלת צמחים? גידול נכון בבית והפיכת הגידולים שלכם למקור גאווה? עשו לייק לערוץ ותנו לידע שלכם להכות שורשים.